לזה, מה אומרת התורה? אומרת שבמקרה כזה, שבו מחמת אירוע שקרה במציאות, שני אנשים כאילו נשתתפו במציאות, בקדרה אחת, במציאות אחת, על כורחם, אז הם הופכים להיות שותפים בממון, והדרך לפרק את השותפות, השותפות המשפטית הזאת, כן, היא על ידי חלוקה. כלומר, חצי זה יקבל וחצי זה יקבל. בשורתם זה לא נובע מספק, כן? לא בגלל שאנחנו לא יודעים מה קרה, אנחנו יודעים מה קרה, אבל הידיעה היא ידיעה שמקשרת את הממון לשני הצדדים. משם זה נובע. עכשיו, בוא נראה מה קורה מכאן. עכשיו נחשוב באופן תיאורטי ונחשוב גם מתוך המקורות, מהשלב הזה. האם אפשר להעביר את הרעיון של שור תם, שבפשטות, כפי שרבי עקיבא אומר אותו, כן? רבי עקיבא מניח אותו כרעיון של חלוקת ממון במקרה של סיטואציה משפטית שבה שני צדדים נקשרו לרכוש משותף וכולי כתוצאה מאירוע שקרה ושיתף אותם. מקרה הזה, שוב, זה אירוע שיוצר שוויון יחסים, לא ספק, אלא שוויון, בסדר? זה אבל עכשיו נעבור הלאה. עכשיו אני מציע את ההצעה הבאה, שבנקודה הזאת, מכאן, כאן מתפצל את הצומת, אפשר ללכת לשתי דרכים. רבי עקיבא בחר דרך אחת, ורבי מאיר בחר דרך אחרת, וסומכוס המשיך ופיתח את הדרך של רבי מאיר. רבי עקיבא אומר, מה שהתורה אמרה, היא אמרה, במקרה שבו ההשתתפות בממון היא תוצאה של מציאות ודאית שקושרת מבחינת רמת האחריות, הזיקה הממונית, שני צדדים לממון, ולכן צריך לחלק. בא רבי מאיר ואומר, מה קורה כשיש ספק ממון, אובייקטיבי, ועכשיו יש ולד שמונח, ואי אפשר לדעת למי הוולד הזה שייך. מה קורה? מה המשמעות של המצב הזה? או בוא נלך למשנה של שור שנגח את הפרה. כן, המשנה בבקר הממבב, שהיא המשנה שבה נמצא הדיון הכי יסודי על סומכוס וחכמים ומחלוקתם וכו'. שור שנגח את הפרה ונמצא עוברה בצידה, שור טעם, על הפרה משלם חצי נזק, ועל הוולד משלם רבע נזק. גם כאן שאלתי את עצמי, זה עזר לי במחשבה, למה המשנה הזאת בנזיקין היא משנת מפתח לסוגיה של סומכוס? זה לא במקרה שהדיון המקורי, הדיון היסודי, מתחיל בשור טעם. בדיני שור טעם, תחשבו על זה. הרי התחלנו משור טעם, שור טעם זה דין חלוקה. התורה אומרת, שם התורה המציאה, אפשר להגיד, את דין החלוקה. אני חושב שצריך לקרוא את זה ככה, שסומכוס אומר, רבי מאיר אומר וסומכוס אומרים, שכאשר יש ספק ממון אובייקטיבי שלא ניתן לפתור אותו בית דין, בדיוק כמו שקורה בשור טעם, הספק האובייקטיבי כספק חלוט, נשתמש, זה המושג שרבי עקיבא משתמש בו, השור יוחלט, אבל לא באותו מובן, כן? הספק חלוט כספק גמור, משתף אותם שיתוף ממוני, הם כאילו שותפים בנכס. הספק שלא ניתן לפתרון, כן? הספק שכמו מחליף רבי חמור, כמו שנגח את הפרה, כמו כל המקרים שבהם מדובר, הופך שני אנשים שטוענים משני צדדים לשותפים משפטית בנכס. לא מחמת זה שיש להם אחריות משותפת, אלא מחמת זה שהגורל, המציאות וכולי, מבחינה משפטית, הביא אותם למצב שבו הם על כורחם אוחזים אחיזה שווה באותו נכס מחמת ספק. והם שותפים בנכס הזה. איך מפרידים אותם? מחלקים. בדיוק כמו שהתורה אומרת בשור טעם. זאת אומרת, החלוקה היא ניתוח שנותן לצד אחד ששותף בנכס, יש לו שותפות באחיזה, בחזקת הנכס חצי, ולצד השני נותן חצי. רבי עקיבא אומר, לא נכון, רבי עקיבא, אני חוזר לרבי עקיבא של בכורות, אבל כמובן לרבי יהודה וחכמים החולקים הסומכוס וחולקים, זה לא נכון. הניתוח הוא לא נכון. למה? בשור טעם, באמת יש לשניהם זיקה, משום שקרה משהו במציאות, שיש להם על אחריות משותפת, יש בעלות משותפת, וכולי וכולי, וצריך לפרק אותו, אז נוצרת שותפות. רבי ישמעאל בכלל לא חושב את זה, אבל רבי עקיבא לפחות חושב את זה. אפשר להמשיך את זה מרבי ישמעאל, ואז לא צריך את כל המהלך, אבל אני רוצה להגיד ברבי עקיבא דווקא. רבי עקיבא אומר, זה נכון שם, אבל בספק ממון זה לא אותו דבר. ספק ממון הוא לא כמו שור טעם שנוגח שור מועד, או כמו יורשים שמחלקים, או אם תרצו בית ועלייה, כן, של שני שותפים שהתפרקו, אז מחלקים את הממון כי יש שותפות. באמת, רעיון החלוקה ביסודו עולה מתוך מקומות שבהם יש לאנשים שותפות, ואז מחלקים. איפה? בית ועלייה שנשברו, בבת רבת חלה, כן? חלוקת כותל בין שני אנשים שהם שותפים, יורשים שמחלקים, כן? יש שותפות, כן? זה יסודו של רעיון החלוקה, ושורתם, אליבא דרבי עקיבא, שהם שותפים, אז הם מחלקים. סומכוס אומר, גם ספק ממון אובייקטיבי, דררה דממונה, בסדר? בניסוח הקלאסי, יוצר שותפות, שותפות משפטית, על כורחם של האנשים.
ברגע שהם שותפים, הדרך לגמור את הסכסוך, אבל הדרך היחידה שהתורה הציעה אותה, זה לחלק. לכן הקריאה של סומכוס בסוגיה במשנה, בבבא מציעא, קוף עמוד א', תהיה ככה. מתי התורה אמרה שהולכים אחרי המוחזק? כאשר התורה אמרה שהמוחזק יכול להישבע, היא נתנה לו זכות להישבע ולהיפטר. אבל למקום שהיא לא אמרה שהמוחזק נשבע ונפטר, כלומר שהיא לא חושבת שיש לו זכות מיוחדת להיפטר מן החיוב, רק בשומר ובמודה מקצת יש לו את הזכות הזאת מסיבות ספציפיות שחלקם נעמוד עליהם שבוע הבא, בהמשך השבוע, במקום שבו התורה לא אמרה את זה, הדין הוא חלוקה. כי הם שותפים, חוזרים לדין של שור תם. זה הפתרון השני האפשרי, לא מוחזקות. חלוקה, חלוקה מעיקר הדין, וחלוקה מבוססת על תפיסה שהספק יוצר לא אי ידיעה, אלא יוצר שותפות ודאית, ורבי עקיבא וחכמים סוברים לא, ספק הוא אי ידיעה. כלומר, הוא משאיר אותנו את בית הדין בלא ידיעה, כלומר, בלא ראייה בשפה המשפטית. כיוון שהספק לא מהווה ראייה, אז הדין עולה, הדין הוא שהמוחזק יקבל את הממון, וכך הם קוראים את חיוב השבועה. הם אומרים, התורה חייבה שבועה רק במקום שבו היא חשבה, חוזר שהוא כללי הראשון, שמסיבות של טוען וניתן, אז צריך, השומר, המודה במקצת, צריך להשיב לו, כי כולם מודים שקרה משהו. אז צריך להשיב לו, אתה לא משיב כסף, תשיב משהו אחר. אבל בשאר המקומות התורה לא חייבה שבועה, כי לא צריך שבועה. והולכים אחרי המוחזק, כן? זה נגיד ככה, הניתוח הבסיסי של הדבר. עכשיו, מה שאני רוצה לומר זה כך, שכדי להבין את פרטי שיטת סומכוס, מה שאמרנו בתחילת, לחזור לתחילת השיעור, אני צריך להתבונן בעיקרון הזה ולראות לאן הוא הולך ואיך הוא משליך על מצבים שונים. לפי הניתוח עכשיו, ספק ממון, ספק ממון אובייקטיבי, כן, נכנה אותו כך, בלי כרגע עם הזהירות של תוספות בלא טענותיהם, נסביר מיד, מיד אני מסביר למה, יוצר שותפות משפטית בין שני צדדים, כי מציאות מסופקת שהיא לא מחמת טענות של אנשים, זה טוען ככה, טוען ככה, בסדר, בדין צריך להכריע, כל אחד בא עם תביעה שלו, אלא שהיא מסופקת באמת, ובאים לבית דין, תגידו לנו מה לעשות, נתקענו, יש ממון שהוא, אני קצת אוחז בו, ואני קצת אוחז בו. אז בית דין אומרים, תעשו מה שהתורה אמרה, בשור תם, אני אומר את זה בצורה ציורית, תחלקו. כי שניכם אוחזים בממון. עכשיו, אם אני צודק, אולי, כן, אם אני צודק, אז יש בזה ביאור מצוין למשהו קשה, כן, שנמצא בכל הסוגיות. אתם יודעים שנחלקו הראשונים, מה פירוש המילים דררה דממונה. הון רשי אומר שזה חסרון ממון, תוספות אומר שדררה דממונה זה ספק הנולד לבי דין לפני טענותיהם או בלא טענותיהם, כן, ככה אומר תוספות. והביאור השלישי שנמצא אצל הרבה ראשונים, הרשב"ם, בבא בתרא, בלי להגיד את זה במפורש, אבל אומר את זה, ריטב"א, דרמ"א, הרבה ראשונים, שדררה דממונה זו שייכות וזיקת ממון. שייכות וזיקת ממון. עכשיו, אין ספק שבסוגיה של בבא בתרא זה הפירוש. שמה, לעניות דעתי, אי אפשר לפרש אחרת, בסוגיה בבא בתרא. בסוגיה שלנו אפשר להתבלבל, יש נוסחאות שונות, אבל בבא בתרא ברור שזה הפירוש. למה? נזכר, כי הסוגיה שואלת מסומכוס, כפי שהזכרנו קודם, על ארבע ועל שני שטרות היוצאים ביום אחד. ואז היא אומרת, מה ההבדל? למה סומכוס אומר שחולקים והם אומרים כל דלים גבר או שודה דדייני? מה ההבדל? היא אומרת, כי במקרה של סומכוס, אי כדררה דממונה למר, ואי כדררה דממונה למר. אבל בארבע, בשני שטרות היוצאים ביום אחד, אי דמר לא דמר, ואי דמר לא דמר. אז אם ההפך של דררה דממונה למר ודררה דממונה למר, זה אי דמר לא דמר, אי דמר לא דמר, כמה ראשים יש במשפטים האלה. כן, אם זה ההפך, אז מה זה דררה דממונה? שהיא גם למר וגם למר. לא באופן ודאי, לשניהם יש זיקת ממון ברורה. לשניהם יש זיקת ממון ברורה. אבל נשאל את השאלה, למה זה שלשניהם יש זיקת ממון ברורה, זה אומר שהם צריכים לחלק. לתוספות שאומר שזה ספק שנולד בלא טענותיהם, אני מבין טוב יותר. כי מה התוספות אומר? שאם הספק הוא לא מחמת טענות, אלא מחמת המציאות, אי אפשר להכריע אותו, הוא ספק מוחלט. בית הדין אומר, הראוי בספק זה לחלק. בסדר, זה הכיוון הכללי. אבל לפי הראשונים האחרים, אני אשתמש בתוספות מיד, השתמשתי בו כבר. לפי הראשונים האחרים שאומרים, לכל אחד יש זיקת ממון, למה זה סיבה לחלק? בסדר, לכל אחד יש זיקת ממון, אבל אחד צודק ואחד טועה, כן, אחד משקר ואחד עובר אמת. זה נכון שיש לשניהם זיקת ממון. זה שיש שומר ומפקיד שיש להם זיקת ממון, מה זה אומר? מה זה בדיוק זיקת ממון, כן? או שזה זה טוען שהפרה הייתה שלו, כי הוא מכר, או זה פרה שלו, כי הוא לקוח. למה זה יוצר סיבה לחלוקה?
בספק מוחלט, אני מבין למה זו סיבה לחלוקה. כן, אנחנו לא דנים בטענות, אין כדיון משפטי, יש ספק. מה עושים בספק? זה צריך לחתוך באמצע. אבל למה זיקת ממון היא סיבה לחלוקה? לפי מה שאמרנו, מתברר היטב מה חשבו הראשונים. אני חושב שזה יכול להיות הסבר טוב. למה? כי מה חשבו הראשונים? שכיוון דאי כדררה נאמון למר, ואי כדררה נאמון למר, לשון הריטווה, שבריטווה זה אצלנו, בבית עמוד ב', שיש שייכות וזיקת ממון לכל אחד מהן, אז הספק שנולד במציאות משאיר את שניהם שותפים. לזה יש זיקה ושייכות, ולזה יש זיקה ושייכות, כתוצאה מהאירוע עצמו. כן? כי אין ספק ששניהם יש להם קשר לממון הזה. וכיוון שאנחנו לא יודעים למי יש יותר קשר, או מי צודק, הספק קובע את שניהם כבעלים משפטיים לרגע, כן, של הממון בשותפות, והדין אומר יחלוקו, פירוק השותפות. הזיקה היא הסיבה שהם שותפים, והחלוקה היא הדרך לפתור את השותפות. שותפות של זיקה ושייכות. בגלל זה, הדין הוא כך. עכשיו, כן, כן. כן, אז זה בדיוק, בדיוק, בדיוק כמו שאמרת, זה מה שאמרתי קודם לרב מאיר, שזה מה שאני רוצה להגיד, בדיוק כמו שאמרת, תודה שדייקת את הדברים. דהיינו, שנכון שרבי עקיבא בעצמו בירושה אומר המוציא מחברו לעב הראיה, אבל רבי מאיר ממשיך, אני טוען, להיות תלמיד של רבי עקיבא, וסומכוס תלמיד של רבי עקיבא. היסוד של רבי עקיבא בשורתם נמשך אצל רבי מאיר וסומכוס בכל ממון המוטל בספק. ולמה רבי עקיבא, או לפחות תלמידיו האחרים, רבי יהודה ואחרים, למה הם חולקים? כבר אמרתי, כי הם מנתחים ספק כמצב של אי ידיעה. גם ספק שבו הספק נולד מחמת עצמו, כן? ואנחנו לא יכולים לברר אותו, לשון הגמרא בבא בתרא, ליקא למיקא מליה דמילתא, הוא עדיין ספק, הוא עדיין אי ידיעה. אי ידיעה היא לא סיבה להוציא ממון, היא לא משנה סטטוס לדעתם. אבל סומכוס ורבי מאיר למדו משורתם, כן? והבינו שהספק, כאשר הוא חלוט, וכאשר הוא לא מחמת הטענות, כלומר שהוא זוקק ברור משפטי בין בעלי הדין, וצריכים להכריע ביניהם, כל אחד אומר אני זכאי, אלא הוא מחמת המציאות. וזה המצב בבכור, נכון? מצב בבכור, ברור זה מצב בבכור, זה המצב בירושה. נפל בית, אף אחד לא יודע, המציאות צריכה להכריע, צריך להכריע את הדין. הדין צריך להיות מוכר, וזה המצב בשור שנגח, אף אחד לא יכול להגיד מה קרה, וזה המצב מחליף פרה וחמור וכו'. הספק הזה מקבע ודאות שלשניהם יש זיקת ממון לא פתורה. אל הממון, ולכן צריך לפרק אותה על ידי חלוקה. כן, זה מסביר גם את היסוד של דררה דאמונה בדברי הראשונים. עכשיו, זה יכול לעזור לנו להבין כמה מהדברים שדיברנו עליהם קודם, נראה כמה זמן יש, להחליט, טוב, אפשר לעשות הצבעה. או שאני אדבר על הרמב״ם, או שאני אדבר על מה שדיברתי בהתחלה. הרמב״ם זה נחמד, זה יפה, והדברים שדיברתי בהתחלה זה לסגור את השיעור, אין יותר זמן. קדימה, מה? החלטה? לא יודעים, נו. צריך להחליט. אני אגיד בקיצור, אם שיהיה לי זמן לרמב״ם, נגיד ממש בקצה, אני אחזור לדברים שבתחילת השיעור כדי לסגור את הדברים. השאלה הראשונה ששאלנו היא השאלה, האם שיטת סומכוס היא כמו משנתנו, אם לאו. עכשיו, החילוק שאלינו קודם בשם מורנו ורבנו הרב ליכטנשטיין, שתי אפשרויות להבין מחלוקת סומכוס וחכמים, יש לנו עכשיו באמת שתי דרכים. הדרך שאני הצעתי עכשיו ודאי אומרת שסומכוס חושב שחלוקה היא הפתרון הלכתחילי הנכון לדינה במציאות שבה נולד ספק ממון. כמו בשורתם, כמו בירושה, כמו בשותפים. זה דומה, זה שייך לאותה משפחה. דין החלוקה בספק שייך לדין החלוקה במקרים אחרים שבהם אין ספק, הוא דומה. ובעצם הסטטוס הוא סטטוס של שותפות. אי כדררה דממונא למר שייכות וזיקה, אי כדררה דממונא למר שייכות וזיקה, אז הם שותפים. זאת הגדרה של הראשונים. ואז ברור שהחלוקה היא הדין הנכון, היא האופציה הטובה ביותר. ואז גם כמעט ברור שזה בכלל לא משנה אם הוא מוחזק או לא מוחזק, כן מראה כמה, לא מראה כמה, כן מוחזק או לא מוחזק המון, אין לזה שום השפעה על הדין. אם החלוקה היא הדין האמיתי, הדין הנכון, במצב שבו נולד ספק ממון, לא סביר לחשוב שהחזקה צריכה להשפיע על זה, ואז לכן נראה יותר לומר כשיטת הראשונים, שאומרים, רשב"א ואחרים, כן, שאומרים שסומכוס חולק, גם כשיש חזקת ממון. מה זה משנה אם יש חזקת ממון או לא? הספק הוא ספק. חזקת ממון היא סוג של ברירת מחדל כזאת שאתה אומר, אם אני לא יודע, אני משאיר את הממון אצל מישהו וכו'. אבל כאן אני יודע. יש ספק שמגדיר את המצב.
נוצרה ידיעה, ידיעת הספק היא גם ידיעה, והשותפות היא קביעה דינית, ולכן צריך לחלק, זה בכלל לא משנה שהמון, שמישהו יחזיק בהמון לפני כן. אנחנו לא נמצאים בשלב של, בשלב מקדמי, שמוציא בחברו עליו וראיה, שבו אנחנו קובעים סדרי הדין, זה מוחזק וכו' וכו'. אלא יש אירוע, והאירוע משנה מציאות, ולכן הכרעה היא שצריך לחלק את ההמון. ולכן, לפי ההסבר שהסברנו, כי אם מתחנו קו משיטת רבי עקיבא, יש, כן, שעת רבי עקיבא, דרך רבי מאיר, דרך סומכוס וכו', קו אחד רבי עקיבא בכוונה בבבא קמא, בחלוקת, בשורתם, כן? אז הדין נותן שתהיה חלוקה בכלל לא משנה מוחזקות. אם ממון המוטל בספק הוא לא דין שנובע משותפות, והוא באמת מחייב שינוי מצב, אלא רק הכרעה שנובעת ממצב של אי ידיעה, ברור שהנטייה היא להתחשב יותר במוחזקות, או כשיטת חכמים, או סומכוס רך, כן? ואז המחלוקת תיטה לכיוון של השאלה אם מוחזקות של מראי קמא היא מספיק רצינית, מראי קמא שאחר כך היה דררא דממונא, אם זה מוחזקות מספיק רצינית וכו' וכו'. מה לגבי ברי וברי ושמא ושמא? מה שהזכרנו בהתחלה, מחלוקת האמוראים, סומכוס חולק גם בברי וברי. ובכן, יש להסביר בשתי דרכים, לפי שתי דרכים שהצענו בהתחלה. הדרך הראשונה, תתלה את ההבדל במוחזקות. בשמא ושמא, כששני הצדדים טוענים שמא, המוחזקות מתפוררת. כן, מוחזקות צריכה שמישהו יעמוד מאחוריה. אם אני, במה נמצאת אצלי, או אני אמרי כמה מוכר, אבל אני בעצמי אומר, אני לא יודע מה קרה. כן, אז אני, למוחזקות אין משמעות, כי הבעל הדין בעצמו לא תובע ואומר, אני יודע שזה כך, היא חלשה. ולכן, כשאין מוחזקות, סומכוס אומר שחולקים. חכמים חושבים שאפילו בשמה יש מוחזקות. סוף סוף יש איזה נקודת עיגון, נקודת ודאות. לא משנים את המציאות עד שיש ראיה. אז הולכים אחרי אמרי קמא, זה רבי יהודה, או הולכים אחרי המוחזק בפועל, זה חכמים בתוספתא. אבל סומכוס אומר, אם המוחזק לא טוען שום דבר, הוא בעצמו אומר שהוא לא יודע, אז הוא לא עומד מאחורי המוחזקות, אלא שם את זה בפני בית דין, לכן אין להישען על המוחזקות, ואז חולקים. אבל בברי וברי, שמה המוכר, או לא משנה, המוחזק טוען בשם המוחזקות שלו, אם זה מוכר, אז זה יכול גם חזקת מראי קמא, ואם זה קונה, אז זה צריך להיות, לא משנה, כן, בכל אופן אומר גם הלוקח, כן, הם אומרים, ברי וברי, המצב שונה, כי כאן, כשהמוחזק טוען בר, יש לו חזקה. וסומכוס אומר, אם יש חזקה, אני מודה לחכמים. כמו שאמרנו קודם בהסבר הראשון, אני חולק על חכמים, רק שאין חזקה, ובשמה בעצם משפטית אין חזקה. זאת אומרת, לחזקה אין תוקף, כי המוחזק לא טוען מכוח החזקה, שלא בעצמו אומר שמה. זה הסבר אחד שנשען על ההבנה שהמחלוקת היא בחזקה. לפי ההבנה שלנו עכשיו, אנחנו נסביר אחרת את העניין, ומזה נוכל גם להציץ לרמב"ם, ובזה נסיים. בסדר? זה יהיה... לפי הסבר שלנו עכשיו, יש להבין אחרת את ההבדל בין שמה לשמה וברי וברי. ונקדים בזה שההבדל בין שמה ושמה לברי וברי יכול להיות מובן בשתי צורות, לפחות בשתי צורות. אחד, בשמה ושמה יש לנו בית הדין פחות מידע על מה שקרה, או על מה שבעלי הדין חושבים שקרה. הן, יש לנו יותר מקום להסתפק, או בשמה וברי, השמה נותן פחות, והברי נותן יותר. כלומר, טענות בעלי הדין יכולות להיות מתוארות כחלק מהחומר שבית דין מתעסק איתו, וכשבעל דין אחד טוען שמה, והשני טוען ברי, או שניהם טוענים שמה, עושה זה, אומר שיש לנו פחות מידע, או פחות מידע מצד זה, ויותר מידע מצד זה וכו'. אבל אפשר לתאר את ההבדל בין שמה ושמה לברי וברי אחרת. כלומר, שכאשר אדם טוען ברי, הוא בא לבית דין ואומר, אני יודע מה קרה, הוא לא מביא ראיה, אנחנו לא יודעים מה קרה. אומר, אני יודע מה קרה, ולכן אני מבקש שתעשו לי דין. תפסקו את הדין לטובתי. כאשר אדם בא לבית הדין ומספרים סיפור, אומרים, עשינו עסקה, הפרה ילדה או לפני כן או אחרי כן, שואלים את המוכר מה, אתה אומר, אני לא יודע. שואלים את הקונה מה, אתה אומר, אני לא יודע. הוא לא מבקש שבית דין שיפסוק לטובתו. הוא לא מבקש שיגנו על הזכויות שלו. הוא לא בא בתביעה כזאת. הוא אומר לבית דין, אני מניח את הדין לפניכם. תחליטו אתם? אני לא יודע. כן? זאת אומרת, זאת עמדת תביעה אחרת. יש הבדל בין לבוא בתביעה לבית דין ולהגיד, תגנו עליי, אני יודע מה קרה. אין לי ראייה, אבל אני יודע מה קרה, כן? לבין לבוא לבית דין ולהגיד, אתם תחליטו, אני, זה לא, זה בכלל לא, זה בכלל לא סיפור שלי. כאשר בעלי דינים באים ב, כן? שני בעלי דינים באים עם ברי וברי, כן? אז זה משנה לחלוטין את ההגדרה של המצב המשפטי. בשמה ושמה, באמת בית הדין הם אלה שצריכים להחליט, ועומד לפני מצב שבו בעלי הדינים הם לא חלק מהסיפור, יש מציאות והם צריכים להכריע למי שייך הכסף. הם מסתכלים לצאת ואומרים, זה יש לו שייכות ממונית, זה יש לו שייכות ממונית, הספק קושר אותם, הספק האובייקטיבי, לכן מחלקים את הכסף. בברי וברי יש שני בעלי דין שכל אחד טוען לזכויותיו,
זה מצב אחר לגמרי. כן? ולכן, יכול להיות שבברי ובארי סומכוס אומר, כאן אני לא יכול להגיד שמחלקים, כי לפי הטענות שלהם, כל אחד אומר שזה שייך לו. אז איך אני יכול להגיד שיש שותפות? הרי כל אחד מהם מכחיש בדבריו את השותפות. הוא אומר, אני לא שותף. כלומר, בעצם מה הוא אומר? אני לא רוצה חלוקה, אני רוצה את הכל. אני לא תופס את עצמי כשותף. כדי שתהיה שותפות, הדין צריך להיות מונח כדין אובייקטיבי בפני בית דין, ואז זה יתחלק. מה שאמרתי עכשיו יכול להסביר קושייה שכמעט כל האחרונים התקשו ברמב״ם. כן, בזה אני מסיים את השיעור. נראה אם ימצא חן בעיניכם. המחליף פרה וחמור, הלכות מכירה בצד שמאל. וילדה, וכן המוכר שפחתו וילדה. זה אומר עד שלא מכרתי ילדה, וזה אומר משלקחתי ילדה. אומר הרמב״ם, אפילו אמר המוכר איני יודע, על הלוקח להביא ראיה. כלומר, גם אם המוכר טוען בשם, על הלוקח להביא ראיה. אומר רמב״ם, אף על פי שהפרה עומדת באגם, והשפחה עומדת בסמטה, הרי בחזקת המוכר, עד שיביא הלוקח ראיה. כלומר, נראה שהרמב״ם סובר, שבמקרה שבו המוכר טוען שם, כיוון שהוא מוחזק, אף על פי שהלוקח, שהקונה אומר ברי, אז על הלוקח להביא ראיה. אז כמי הוא פוסק? חכמים. כחכמים, נכון? לא כסומכוס, הוא לא פוסק חלוקה, אלא הולכים אחרי חזקה. אבל בהלכה י' כתוב, זה אומר אני יודע, וזה אומר אני יודע, ואינם ברשות אחד מהן, יחלוקו. למה לא הסדין בתר מריקמה? יש מריקמה, כמו שאמרנו קודם, אבל למעלה מזה. הרי הרמב״ם בהלכה הקודמת אומר שבמקרה שהקונה אומר, ברי לי, אני יודע. נכון? הרי זה מה שאמר קודם. אפילו אמר המוכר, אני יודע, אבל לא שאמר הקונה, אני יודע. הקונה אומר, ברי, אפילו אז, המוציא מחברו עליו הראיה. הרי זה כך מהמשפט השלם. זה אומר עד שלא מכרתי ילדה, וזה אומר משלקחתי ילדה. אפילו אמר המוכר, אני יודע, ויש להבין, הקונה עומד בחזקתו, הוא אומר, ברי, בכל זאת, המוציא מחברו עליו הראיה. וכאן הוא אומר, שאם המוכר אומר שמה, אז יחלוקו. זה עולם הפוך. ברי זה יותר חזק משמע, נכון? אם המוכר אומר ברי, סליחה, הקונה אומר ברי, יש סיבה חזקה יותר לתת לו, כי הוא יודע מה קרה. אז אם כשהמוכר אומר ברי, כשהקונה אומר ברי, אף על פי שהמוכר אומר שמע, זה הלכה יהוד, אתה אומר שהמוציא מחברו עליו הראייה, על אחת כמה וכמה, אם טענת הקונה חלשה יותר, אם הוא אומר רק שמע, שצריך להגיד המוציא מחברו עליו הראייה. וזה כמעט כולם התקשו. לאור דברינו, אפשר להבין את זה, אני מקצר כי נגמר הזמן. אם תרצו, יש בספר של, אתמול עיינתי בזה באריכות, ספר של מורנו ורבנו, הרב ליכטנשטיין, ממש בדפים האחרונים שהספר על בבא מציע, על פרק על השואל, יש חיבור שלם על השואל, הוא דן ברמב״ם הזה באריכות, איזה 6-7 עמודים, אתם מוזמנים לקרוא. בסוף הדברים הוא מתחבר לתירוץ של ערוך השולחן, ואני מתחבר לתירוץ של ערוך השולחן ושל מורנו ורבנו הרב ליכטנשטיין, אבל מוסיף, מה התירוץ של ערוך השולחן? ערוך השולחן אומר, זה פרדוקס, אבל הפרדוקס הוא נכון, לפעמים פרדוקסים הם נכונים, יש הרבה תירוצים אחרים בדרכי הוקימתא ופירוש וכל, אומר נכון, צריך לקרוא את הרמב״ם כפי שהוא. באמת, כאשר הקונה טוען שמה, מצבו טוב יותר מאשר שהוא טוען ברי. כן? נכון, כשהוא טוען שמה תהיה חלוקה, וכשהוא טוען ברי לא תהיה חלוקה. מה ערוך השולחן מסביר, ומה הרב ליכטנשטיין הסביר? למה? כי אומרים לו ככה, אם אתה אומר שמה, כבר אתה לא בא בטענות, אז אנחנו צריכים להחליט, אנחנו בית דין צריכים להחליט. אם אתה טוען ברי, אתה בא בטענות, אומרים לו, אז תביא ראייה. אם אתה חושב שאתה יודע, תביא ראייה. כן? אבל אני שאלתי כשקראתי את זה, לא הגיוני. למה? אם מישהו באמת ראה משהו, והוא לא, אין לו ראייה, מה לעשות? לא היו עדים שם. כן? למה הוא מפסיד בגלל זה? הוא אומר את האמת. הוא אומר, ראיתי, אני ראיתי שזה, שהלידה אתה אחר כך. ראיתי שהשור נגח את הוולד כשהוולד היה עוד בבטן, כן? את הפרת. ראיתי, למה זה חיסרון? למה זה גורע מעמדתו כשהוא אומר ברי? ובכל מקום ברי, ברור שלא גורע מעמדה, ברור שברי יותר חזק משמה. מה קורה כאן? זה, כאילו, הטיעון הפורמלי הוא שהברי מכניס אותנו לעולם הטענות. בעולם הטענות צריך להאמר לאדם, תביא ראייה. למרות שהוא לא מוחזק, המוכר. כי אם הוא היה מוחזק, אז היא צריך להגיד המוציא מחברו עליו הראייה. אבל הרמב״ם כן אומר שהוא מוחזק בהלכה הראשונה. אז לא ברור עד הסוף. לפי דברנו אפשר להצדיק את הטענה של ערוך השולחן ושל הרב ליכטנשטיין לפי מה שאמרנו. נראה לי שיש בה יותר היגיון. ומה היא הצדקה? כאשר שניהם טוענים שמה, כמו שאמרתי קודם, בעצם הם אומרים, אנחנו לא תובעים שבית הדין יגן על זכויותינו, למוסרים את הדין בפני בית דין. זה מצב בטענת שמה. טענת שמה מאפשרת חלוקה, כי היא משאירה את הספק שקבע את השייכות המשותפת שהם לממון, כספק גמור. כשהקונה אומר ברי, מה הוא אומר? הוא אומר, אני תובע את כל הממון אליי. כלומר, אני מסרב לקבל שותפות. זה בעצם מה שהוא אומר, אני לא רוצה שותפות, אני חושב שהממון שייך לי.
כן? כלומר, הוא לא פועל בערוץ, כן, שאומר, שבית דין יחליטו לפי המצב, והמצב יוצר שותפות ולכן מחייב חלוקה. אלא הוא אומר, אני רוצה שתגנו עליי, תגנו על עמדתי. אז בית דין דנים איתו, באמת. והם אומרים, אוקיי, כמו שאמרתי, אז תלך תביא ראייה. ואם לא תביא ראייה, נדון לפי הכללים, שותפות אנחנו לא יכולים לעשות. כי אתה, בעמידתך ברי, כשאתה מבקש מאיתנו סעד להגן על עמדתך, אתה אומר שאתה לא תופס את המציאות כספק לא פתור. כששניים אומרים שהם, אז ספק לא פתור. ולכן, לפי עניות דעתי, בזה אני מסיים, באמת אפשר להגיד את דברי סומכוס, לפי הסברה שאמרנו, גם כשאין דררה דממונה במובן המדויק, לכאורה זה מוכח מהמשנה בצדיק זין והגמרא בצדיק ח', שם נחלקו, שם המשנה מדברת על מפקיד, שמפקיד אצל שומר איזה בהמה, ויש, הם לא יודעים אם... אם שאולה מתה או סחורה מתה, כן? זה המקרה, והגמרא אומרת שבאמת סומכוס במקרה הזה, במקרה כזה, יגיד יחלוקו, כן? ואף על פי שזה מחלוקת בטענות ולא מחלוקת במציאות. כן? שני אנשים, עכשיו, מתי סומכוס אומר את זה? כשזה אומר אני יודע, וזה אומר אני יודע. אבל במקרה הזה, זה לא ספק שאולה דבין לא טענותיהם. זה שתם שני אנשים קצת, כן, לא מרוכזים, שלא... זה שאולה או סחורה? מתי השאולה הייתה אתמול או סחורה הייתה היום? תגידו. כלומר, מחמת טענותיהם אנחנו לא יודעים, לא מחמת המציאות שאף אחד לא ראה, כן? מחמת הטענות. התשובה היא מה שאמרתי עכשיו, ברגע ששני אנשים טוענים שמה, אפילו שמצד המציאות זה מקרה שהוא כן בתוך הטוען וניתן, הוא לא ספק שנולד בלא טענותיהם, אבל כששניהם אומרים שמה, מה הם אומרים לבית דין? אנחנו לא יודעים. תחליטו אתם, ואי אפשר לברר את זה. שותפות, חלוקה. זה הדין. טוב. כן. מה שהרב הסביר על השותפות, אפשר להבין למה סומכוס התעקש להגיד שאין לו מעמד.